מי שלמעשה פנו בשמי להוצאה וביקשו להוציא לאור את הספר יונתן בממלכת המחשבלונים, היו שלושת הילדים שלנו, ומתוך התהליך בארץ, אחרי שהמהדורה הראשונה כאן בארץ אזלה, יצאנו להגשים חלום. להוציא לאור את הספר באנגלית ולאפשר לילדים מכל העולם, גם מיפן, גם מאיטליה, גם מדנמרק, את האפשרות להיחשף למחשבלונים, ליכולת לנהל את הרגשות. וכשנכנסתי ליריד הספרים הבינלאומי האחרון בפרנקפורט, ואני עולה אל סוכנות IMR Rights, ואני רואה על המדף שלהם, בין שאר הספרים, במקום של כבוד, את ג'ונתן in the kingdom of mood balloons, אז הרגשתי שהחלום שהתחיל בגינה עם שלושת הילדים הפרטיים שלי, יוצא וקורם אור וגידים גם בשפה האנגלית.